זהו מיכה, עד כאן הכלכלה, שיהיה לכולנו בוקר טוב. פינת התרבות הבוקר מיועדת לבני ה-50 פלוס. מה אומר לכם האיחוד ההיסטורי בין שלמה מזרחי והבמה החשמלית למשל? ליאור פרידמן, בוקר טוב לך. בוקר טוב מיכה, איחוד מרגש, נכון? כל איחוד הוא בעצם איחוד מרגש, והפעם מדובר באמת בלהקת הבמה החשמלית, להקת קצב ירושלמית שפעלה בשנות ה-60 ולרוע מזלה לא הנציחה את עצמה בתקליטים או שהפכו אחר כך לדיסקים וכולי. אז למעריצים נותרו זיכרונות, ואמש במועדון הצוללת בירושלים, כששלמה מזרחי, שמכונה הנדריקס המקומי, עלה לבמה והתחיל בסולו של ירושלים של זהב, הפנים בקהל זרחו, כולל אלה של כתבנו עידו רוזן. הופעת האיחוד של הבמה החשמלית הרגישה לרגע כמנהרת זמן שהציפה את הבאים בזיכרונות מימי הרוק'נ'רול העליזים של להקות הקצב. שלמה מזרחי מספר שגם בישראל היה שמח. הבסיס שלנו היה נרדם על הבמה באוניברסיטה העברית, והייתי מראה אותו בחור, הוא היה אמריקאי, הייתי אומר לו, חיים, wake up man, הוא היה מתעורר, yeah, what's happening? אמרתי לו, the show is finished, so we can go home. המפתח הראשון של הבמה החשמלית, התלהב עם הרולים שלו, הוא עשה רול וחזר אחורה ונפל למים. אז ככה, כולם היו מסטולים לאללה אז. החברים נותרו מאז בקשרי ידידות, אך התפזרו לדרכים שונות. הזמר דובי אלדמה, שהופיע אתמול על הבמה, החליט מאז לידת ביתו הבכורה להתרחק מפיתויי חיי הלילה ולחזור בתשובה. יום אחד תפסתי את עצמי בראש ואמרתי, מה אני הולך למסור לילדה הזאת? אני איש דיסקוטקים. החיידק הזה של מוזיקה, מי שנולד איתו, הוא קיבל מתת אלוקה ממעל, וניסיתי לדכא את זה, והייתי תקופה בישיבה. מסתבר שהקדוש ברוך הוא לא רוצה שאני אהיה תמל, הוא רוצה שאני אמצא את כל הכישרונות שלי. הקהל הורכב מכמה דורות של מעריצים נלהבים, זה ליד זה רקדו משה שצפה בהם כסטודנט צעיר, ואבידן שנולד רק לאחר הפירוק. גם בשבילנו זה היה ברמה של החיפושיות אפילו. פתאום נפלה על ההזדמנות הזאת וחיבקתי אותו בשתי ידיים. לא משנה אם הייתם כאן בשנות ה-60 או לא, ההופעה אמש עוררה געגועים עזים לימים היפים ההם. זוהי פינת התרבות של הבוקר, עוד תרבות, המלצות ודיווחים ב1:45 במילוי היום. להתראות.